מאחוריי אין כלום. אבל ברגע שאנחנו נסיים עם זה, הולך להיות שם גם רכב וגם 100,000 שקל. אבל עכשיו אתם בטח שואלים את עצמכם, אבל רום, איך אתה מתכוון להשיג 100,000 שקל? אז יש לי משהו אחד להגיד לכם. התוכנית הגדולה. אוקיי, אז התוכנית מאוד פשוטה. להרוויח 100,000 שקל כמה שיותר מהר. דבר ראשון, אני צריך לראות איך אני משיג יותר לקוחות שהם ריטיינרים. זאת אומרת שהם משלמים לי חודשית עבור כמות סרטונים מסוימת. ומה שאני אנסה לעשות כמובן זה לסגור אותם ל3-4 חודשים, חצי שנה, ככה שיהיה לי הכנסה קבועה. זה הדבר הראשון שאני צריך לעשות כדי להגיע ל100,000 שקלים. עכשיו, לעשות את זה לא פשוט כמובן, אז בואו נחזור אליי במחשב ונראה איך אנחנו מתקדמים ואיפה אנחנו עומדים עכשיו מבחינת הכנסות, הוצאות וכל השטויות האלה לחודש הבא. המטרה ברורה, להרוויח 100,000 שקל. 100,000 שקל. עכשיו, כדי לעשות את זה, אנחנו צריכים כמה כללים וחוקים כדי שלא נתפזר. דבר ראשון, המד יהיה פה איפשהו באחד הצדדים של כמה כסף יש לנו עכשיו, שזה 0. אוקיי, אז בואו נסגור כמה כללים פשוטים. דבר ראשון, כי כדי שהכסף ייחשב, זה חייב להיות הכנסה שלי. זה לא יכול להיות מתנה מסבא או סבתא או אבא או אמא. זה חייב להיות הכנסה שאני הרווחתי ומגיע לי אותה. דבר שני, הציוד שיש לי עכשיו שכבר קיים, תאורה, שטויות כאלה, מותר לי להשתמש בו. מיקרופונים, דברים כאלה, מותר להשתמש בזה. כי בכל זאת, תשמעו, אני מנסה להרוויח 100,000 שקל, זה לא פשוט, ואני מנסה לעשות את זה כמה שיותר מהר. אז אמרתי, את התאורה אני אאפשר לעצמי, את הציוד, הכל אני מאפשר לעצמי. עכשיו, הדבר השלישי הוא פשוט ליהנות מהתהליך, אוקיי? ובגלל זה אני גם מצלם הכל. אני רוצה ליהנות מזה, אני רוצה להיות הכי אותנטי שאפשר, אוקיי? אני רוצה לחשוף הכל, הכי פתוח שיש, ולעשות משהו מטורף איתכם. אוקיי, אני חושב שהגיע הזמן לדבר קצת על ההוצאות, הכנסות וכל מיני דברים כאלה שקורים כרגע בעסק. אז הוצאות חודשיות שיש לי זה מכון, ChatGPT, יוטיוב פרימיום, ואבי הכחול הזה באינסטגרם. ומעניין אתכם, לא באמת רשום לי פה כלום. אוקיי, אז אלו ההוצאות החודשיות שלי כרגע, וזה יוצא באזור ה-200-250 שקל כל חודש. זאת אומרת שכבר עכשיו אפשר להוריד מהמד שלנו 250 שקל לחודש הבא שהולך להיפתח, אז כרגע יש לנו מינוס 250 שקל. עכשיו עוד איזה משהו, אני ממש רוצה להתקדם מהפנקסים האלה של הקבלות, אז אני עומד לקנות מנוי למורנינג קבלות, שזה עוד 560 שקל. עכשיו שיש לנו מינוס 700 שקל, תוסיפו עוד 1,700 למינוס הזה. החלטתי שאני הולך לקנות לנס חדש למצלמה, לנס רציני של הסיגמה, וזה עולה 1,700 באילת, שאני הולך להיות שם שבוע הבא. דיים. אנחנו מתחילים במינוס, כמה זה? 2,500? וואי. מינוס 2,500, ועדיין לא התחלנו את האתגר. אנחנו צריכים להגיע ל100,000, אחי, ואנחנו במינוס 2,500 כרגע. לא יודע איך אנחנו עומדים להתקדם מפה. אוקיי, אז כפי שאתם רואים פה, יש לי לוח. כן, זה התאריך שפתחתי את העסק, 4/4/2025. נוסיף סאב תאריך לזה. היום ה-29 באוגוסט, ה-29, רגע, 29/8/25. זה היום שאנחנו מתחילים את האתגר רשמית. פה בצד ימין למעלה הולך להיות רשום הסכום כסף שלנו, שהוא כרגע עומד על GPT 70, פלוס 100 פלוס 55, פלוס 25, 2,560. אוקיי, 2,560 מינוס 2,560. אנחנו כרגע במינוס 2,560 שקל. אחלה דרך להתחיל את האתגר, אני לא אשקר לכם. אבל הכל בסדר, החודש הקרוב יש לנו חודש די גדול, אוקיי? יש לי המון אנשים שאני מדבר איתם, המון לקוחות, המון שטויות כאלה. בואו נראה איך אנחנו נסים לחודש הזה. יש לי לקוח כרגע שאני אמור להשיג ממנו 1,500 ממש בקרוב. אנחנו נכסה את זה, אל תדאגו. לאט לאט. טוב חבר'ה, יצאנו לדרך.